מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. זכויות הפרט מעוגנות בחוקים רבים, לרבות חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אף אחד לא פגע ואף אחד גם לא מתכוון לפגוע בזכויות הפרט הללו. אך בלי חוק הלאום אי אפשר להבטיח לדורות את עתידה של ישראל כמדינת לאום יהודית. הקשר העמוק עם בני העדה הדרוזית והמחויבות שלנו כלפי החיוניים אף הם, ולכן אנחנו נקים היום ועדת שרים מיוחדת שתקדם את הקשר והמחויבות הללו, ובמקביל תוקיר גם את אלה המשרתים בצה"ל ובכוחות הביטחון, מבני כל הדתות ומבני כל העדות.